ערב טוב חברים יקרים, זו זכות גדולה.
קדוש, קדוש השם צבאו, ולא כל הארץ כבודו, כבודו. מלא עולם ומשרתיו שואלים זה לזה, זה לזה, ומשרתיו שואלים, שואלים זה לזה, זה לזה, זה לזה, זה לזה, שואלים זה מזה, וזה כזה, וזה כמו זה, וזה שואל, וזה עונה, וזה נראה כמו זה, ומשרתיו שואלים זה לזה, שלום עליכם, זה לזה, שואלים זה מזה, וזה מזה, וזה כזה, וזה כזה, וזה כמו זה, וזה שואל את זה, הם שואלים. שלום עליכם. הם שואלים, שואלים זה מזה, וזה שואל את זה, וזה לזה, וזה כזה, וזה שואל את זה, הם שואלים. שלום עליכם. משרתיו שואלים, שואלים זה לזה, זה לזה, זה שואל את זה. שואלים, שואלים זה לזה, זה לזה, זה שואל את זה, איי איי שואלים,
משרתיו שואלים זה לזה, זה מי זה, זה כזה, וזה שואל זה. ערב טוב ומבורך, זכות, תודה לכל המנגנים בפה ובכלי, להראותם הרבה זכות, תודה. נשמת, שלום עליכם. סוניה בת גרשון, נשמת נוח בן אברהם, אליהו בן סוליקה, ציפורה בת לאה, נכון? צדקתי יפה. שרה בת ראיה, שלומית בת תמר, לרפואה, זה נשמת נועה בת קלרה? ברופאת נועה בת קלרה. ברופאה שלמה של עידן בן עמול היפה, נטע בת עונת, הרצל חי בן סעידה, רחל בת זהבה. כל מי שצריך רפואה. אז בעצם, שלום עליכם. זה צדיק. אז בעצם אנחנו ככה ממש בכמה דקות לפני פסח, הרבה דקות, כמה ימים, מעט ימים, כן. יום שני הבא בעצם נמשיך את הלימוד כרגיל, כל אחד הבית שלו, מי שבא אלינו גם כן יצטרף ללימוד תוך כדי נגיסת מצה ומרור, פלא גדול. בעצם כבר מתחילים להרגיש את התפילה שמתחבאת בליל הסדר. יש באמת תפילה להצליח לצאת לצאת מעבדות לחירות, להגיע לנקודה שהיא מסכימה להיות שמה.
אנחנו בעצם הציפייה הזאת, אני חושב שהיא נמצאת אצל כולנו, ולא תמיד היא, לא תמיד היא מצליחה להרגיש במימוש מסוים. לפעמים אנחנו כגודל הציפייה, כך גודל המערכת הנרבים שלנו מתמוטטת לה בליל הסדר. עם שילוב של כל מיני מתחים מוזרים שפתאום קופצים בלילה הזה, בלילה הזה. הנפש בעצם מייחלת להגיע לגאולה שלה. שלום עליכם. שלום עליכם. וגם הרוח מייחלת להגיע לגאולה שלה. כל החלקים שלנו מצפים להיגאל. גם הקולקטיב שלנו מצפה להיגאל. כל הנשמות יחד. ואנחנו באמת בתפילה שהחלקים, דווקא החלקים הקטנים, שהם אלה שלפעמים עושים לנו הפרה בליל הסדר, דווקא הם אלה שיזכו לקבל את הגאולה. זאת אומרת, פתאום אתה אומר, וואלה, אני מתעסק בדברים גדולים, אבל מפריעים לי הדברים הקטנים. אבל הדברים הקטנים הם כנראה קשורים בדברים הגדולים. יש לי גם סיפור על זה בסוף סיפור נפלא. מה שרציתי ככה לגעת הלילה, זה הערב, זה בשלבים הנפלאים שיש בליל הסדר, שאנחנו עוברים אותם אחד אחד. קודים כאלה שנקראים קדש רוחץ, קרפס יחץ, מגיד רוחצה, מוציא מצה, מרור קורך, שולחן עורך, צפון ברך, עלה נרצה. כן, שזה בעצם כל השלבים של הסדר, שמו להם מעין קודים כאלה. וכשהקודים האלה בעצם הם שלבים, שיטת 15 השלבים של חכמנו ז"ל, לצאת מעבדות לחירות. ואנחנו בעצם בשלבים האלה, בלילה הזה, אנחנו יותר, כל הפעולות שאנחנו עושים, יש בהן מעין צד של תפילה. אני לא יכול בזמן של כמה שעות של לילה בעצם לעבור תהליכים של שנים. אני עובר, אבל אני נוגע ברגעים מסוימים, ברגעים האלה, בחלקים מאוד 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 עמוקים. שבעצם התפילה שלנו עמוקה היא התפילה שעולה אצל הילד בליל הסדר כשהוא עולה, והוא שר, מה נשתנה הלילה הזה? והוא בעצם שואל את כולנו, מה אנחנו הולכים להשתנות? אז החלק הראשון נקרא קדש. קדש זה החלק שאנחנו עושים בו קידוש. וקדש זה כמו מה שהיה לפני כמה חודשים אצל תמר וסגי, כמו שהולך להיות כמה חודשים אצל אהרון ויעל. זה הרי את מקודשת לי. זה כשאיש ואישה הם מחליטים להתחתן, אז החתן הוא מסתכל על הכלה, הכלה מסתכלת על החתן, היא בוחרת בו, מצביעה עליו, והוא אומר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. הפעולה הזאת היא אחת מהפעולות המופלאות שיכולות להיות. זה קידוש. כשבן אדם יצא ביום שבת, הוא גם מקדש על היין, והוא אומר, אתה יום מיוחד. מקדש השבת. בעצם היכולת שלי לקדש, יכולת שלי לזהות משהו ולבחור בו, להגיד אני בוחר בך. בחלק שנקרא קדש, אנחנו בוחרים בנשמה שלנו, מסכימים לקדש אותה. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. כל אחד מאיתנו מסתכל על הנשמה שלו ואומר לה, תקשיבי נשמה, נשמע כמו איזה דיבור כזה, נשמה שלי.
הרי את מקודשת לי בטבע הזה, בקדת משה וישראל. כל אחד עם הטבע שלו. עד שאין חתונה בין הטבע שלי לנשמה שלי, אז יש שם איזו תחושה מאוד מאוד הרעית. אני לא יכול לצאת מעבדות לחירות, שלום עליכם. זכות. שלום עליכם. שלום עליכם. אני לא יכול לצאת מעבדות לחירות, כל עוד אני בעצם עוד לא בחרתי בנשמה שלי. אחרי שאני בוחר בנשמה שלי ואני מקדש, אז אני מסכים לקדש אפילו עוד כמה חלקים. אני מקדש את המשפחה שלי, אני מקדש שוב פעם את אשתי, אני מקדש את הילדים שלי, אני מקדש את החברים שלי, כל אחד בצורה אחרת, כל אחד בצורה שהוא באמת. אם אנחנו נדייק עם הלב, אז נבין שאין בן אדם שהרגש שלי כלפיו הוא אותו דבר כמו חברו. זה נקרא קדש. פלא גדול. יש לנו תפילה גדולה שאנחנו נסכים לקדש את הנשמה הקדושה שלנו. אחרי שאומרים קדש, אז אנחנו עוברים לאורחץ. יש פעם אחת שכתוב אורחץ, ופעם אחת שכתוב רחצה. קדש אורחץ, כרפס יחץ, מגיד רוחצה. מה ההבדל בין אורחץ לרחצה? אורחץ זה רחץ את הוו שלך, רחצה זה רחץ את ה' שלך. שתי השמות של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, שם שלו זה אחד מהשמות שהוא מתגלה בהם. שלום עליכם. שלום עליכם. זה שם הוויה, יוד והי ווה והי. שתי אותיות האחרונות של השם, אותיות שאנחנו עושים בהם עבודה. אחת מהם היא נקראת רוחץ. אני רוחץ את הוו, את המידות שלי. את הגילוי האלוקי שמתגלה במידות. מה זה לרחוץ את המידות? בעצם המידות הן קשורות לרגשות שלנו. יש ביניהם קשר בלתי... למשל, אם אני מרגיש נגיד מאוד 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 קנאי, כשיש איזה חוסר כנות, אני מבין שהרגש שלי מגלה לי את המידה שלי, שיש בי איזה מידת כנות מאוד מאוד חזקה. והרגשות שלנו הן מגלות על המידות. כל אחד מתרגש מדברים שונים. אני מתרגש מכל מיני דברים, וזה גם מגלה לי את האישיות שלי, את המידות שלי. אנחנו יכולים להסתכל על כל אחת מהמידות בצורה של שפיטה, וגם יכולים להסתכל עליה בצורה של למידה. בדרך כלל אנחנו רגילים לראות שאנחנו משהו מסוים מרגיז אותי או מעליב אותי או פוגע בי. זה מגלה לי בעצם את ה... אם אני מסתכל ממה אני נעלב או ממה אני נפגע, אני גם לאט לאט מגלה את חלקי המידות שלי, לטוב ולמוטב. הרחיצה של המידות היא בעצם התפילה, הרוחץ הזה זה התפילה עמוקה שהרגשות שלי הם מתפעלו מהדברים הנכונים. זאת אומרת שההתרגשות שלי תהיה מהדבר הנכון. אני לפעמים יכול לזהות שההתרגשות שלי, סתם עשיתי זה, סתם סובבתי את הפרפר, כאילו אני יודע מה אני עושה. כן, זה היה כיוון נכון? עוד טיפה נמלא, תודה. זה חדש, לכן אני ככה כל פעם... נראה לי למעלה זה לכיוון לך, אני חושב. לא, כן, כיוון לך, כן. תודה.
תודה, תודה. תודה רבה. צריך ארבעה אנשים לכוון לי את הגיטרה. שלום עליכם. עוד טיפה? מה? מה שנבות עשה זה כמו תפקיד של מורה. מה זה? כן, לגמרי, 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 לגמרי. עוזר לי לכוון את השישה מיתרים. אני מדבר פה על המיתרים. הוא חץ, חץ וב. אז באמת פלא, כן. אז אנחנו רוצים לרחוץ את הוו, לרחוץ את ההתרגשות שלי, את הפגיעה שלי, את העצבים שלי, את השמחה שלי, את כל החלקים, שהם יהיו בעצם, שהם ידעו להתפעל מהכיוון הנכון. שלום עליכם. וזה מתנה מאוד מאוד גדולה. כשאני רוחץ, אז את הרוחץ, אז אני מתחבר, ואני אומר, ריבונו של עולם, אני עכשיו ב-20 שניות לא יכול לרחוץ את כל המידות שלי, אבל אני יכול להתפלל על זה שהחיבור של המידות שלי הוא יהיה מחובר לנשמה שלי, שהם לא יסתירו את הנשמה, אלא שהם יהיו הבגד של הנשמה, שהם יהיו הביטוי של הנשמה. קדש רוחץ, כרפס, שלום עליכם. כרפס זה איזה מין ירק נפלא שקוראים לו סלרי, שאני כילד הייתי נוהג לאכול את העלים, לשים בהם ביס ומיד לזרוק אותם מתחת לשולחן בשביל לשים בלב. נראה לי שכל האחים שלי גם נהגו לעשות ככה. חשבתי לעשות את זה כמסורת, אבל... דיברנו על זה גם שבוע שעבר, שהכרפס הוא מרמז על מוחין גדולים. למה? כי הכרפס זה בעצם עלים, לפעמים גם אוכלים ירקות אחרים, אבל זה ירק אדמה, פרי אדמה, ועלים שבעצם אם תסתכל עליהם, אם תחזיק אותם עוד שבוע ימים, הם יהיו ממש נבולים או כמושים, לא תוכל לאכול אותם, גם אם אתה ממש עם מערכת עיכול מאוד מאוד רצינית, זה לא ימשוך אותך לאכול אותם. וזה נקרא, זה נקרא מוחין דגדלות. מוחין דגדלות זה שבת אחת אתה מקבל משהו שהוא נראה לך רענן וברור וחי, ואחרי יומיים שלושה זה נראה לך כמוש ומת ולא חי. זה כשהמוחין מסתלקים. אבל כשאנחנו מקבלים מוחין גדולים, מחשבה פתאום גדולה, איזו הערה גדולה, אז פתאום זה, פתאום דברים נפתחים. אומרים שהכרפס הוא ההפך מהחיטה. החיטה, אם אני, זה פרי כזה שדגן, שהוא יכול להישמר גם חודשים ושנים. זה נקרא מוחין דקטנות, זה מרמז על עמל והגיעה. הכרפס זה מרמז על משהו שפתאום קיבלתי, זה הבזק ברור, ואני חייב אותו בשביל השינוי שאני רוצה לעבור. אכילת הכרפס היא מאפשרת לי להיחשף לחלקים הגדולים שלי. כרפס בהיפוך אותיות זה ספר כף, ספר את הכף שלך. כף זה הכתר, ככה כתוב בזוהר, שהכף הוא מרמז על הכתר, על העלמודה שלי, למחשבה שאני אפילו לא מכיר על עצמי. בכרפס אני לא מצליח לספר בכל כך הרבה, כל כך מעט רגעים, אבל אני לרגע אחד נחשף לחלק הכתרי שלי, ספר כף. זה קדש רוחץ, כרפס יחץ. אחרי שנגעתי במידות שלי ובמקום שהם לא בהכרח משקפות את מי שאני, אחרי שנגעתי בכרפס וראיתי פתאום איזה סיפור שאני בכלל לא חי אותו ביום יום, אז אני יכול לעשות יחץ. יחץ זה שחוצים את המצה לשתיים. המנהג זה שיש מצה אחת למעלה ומצה אחת למטה, ומצה אחת באמצע שאותה חוצים. בין החסד והגבורה שלי, בין שני הכתבים שלי, בין הגדלות לקטנות, אני פוגש את הלב שלי חצוי לגמרי. אחת מהחוויות הקשות שלי זה להיחשף לקריאות של הלב. הלב כשמרגישים את הקונפליקט, כשנותנים לו להיות, לפעמים ממש רואים שהוא חצוי לשניים. זה נקרא לב נשבר.
כשאני חוצה את המצה, אני בלב נשבר, חוצה אותה. אני אומר נכון, אני נשמה עם שני צדדים, ולפעמים הם חצויים לגמרי. אבל זה אני. ואני יודע שבלי זה אני לא אוכל לעבור את השינוי שאני רוצה לעבור הלילה הזה. כדי שורחץ, כרפס יחץ. שלום עליכם. כן. חצויה? אז אני חושב שצד אחד זה צד אחד זה המקום שהנשמה ממש רוצה להיות בו. הצד שני זה המקום שהלב מונח בו היום. כן, זאת אומרת, אנחנו, וכל ההגדה אנחנו עוברים את זה. שלום עליכם. כתוב בהגדה, השתה אחה לשנה הבאה בני חורים. השנה אני כאן, שנה הבאה אולי אני אצא לחופשי. שנה לא יצא לי. זה בעצם לאחוז בשני צדדים. מצד אחד אני מרגיש שאני... שלום עליכם. מצד אחד אני מרגיש את התשוקה שלי להיות במקום אחר, להיות עם לב חדש, להיות עם נשמה חדשה. ומצד שני אני רוצה להיות אני. שמעתי איזה, יש איזה שיר, שמעתי אותו בשם, אני חושב שזה שיר של יהודה מיכאי שאומר לבן שלו, שיר על מישהו שאומר לבן שלו, 11 דיברות, אומר לו, דיבר העשירי, אל תשתנה. דיבר 11, תשתנה, תשתנה. כן, חזק מאוד. חזק מאוד. אז זה היחץ. היחץ זה בעצם זה שיש בתוכי שני צדדים. אם אני בעצם לא ביחץ, אם אני לא מבין את העומק של היחץ, אז אני בן אדם של תעופה. ולהיות בן אדם של תעופה, מצד אחד זה כיף, מצד שני זה גם קצת בן אדם של התרסקות. כל כמה זמן שהתעופה בעצם לא יודעת לנחות. והיחץ הוא בעצם אומר, מצד אחד אני שמה, מצד שני אני פה, כמו שמי שפעם ראה את היד, עליו השלום קרובי. אני פה ואני רוצה להיות שם. אני פה ואני רוצה להיות שם. אז רגע אחד, אנחנו... לפני שאני אגיע לשם, או לפני שאני אבטר על הפה, או לפני שאני אבטר על השם ואני אשאר פה, אז אני רוצה להישאר עם החלק החצוי הזה. כשאני בעצם אומר, אני חי את הרוח, אני חי את המעבר, אני חי את החלום, אז אני בעצם קצת מנותק. וזה דבר ש... ומצד שני, כשאני אומר טוב, הרוח זה מקום מסוכן. להיות רוחני זה להיות, זה שווה, זה משוואה מתמטית שאומר מסוכן. אז אני אהיה הסחי בלט הנוכחי. אני הולך להיות בעצם השפוי התורן. אני הולך להיות בהשגות על כל מישהו רוחני, טיפה מעבר. ויהיה לי ביקורת על כל בעלי הרוח. אז פספסתי בשני המקרים. זה חצוי. יחץ. קדש רוחץ, כרפס יחץ. הכרפס שהוא מגלה לי את האור הנשמה, את הכתר, כשאני מוריד אותו, אז אני נחצה. חצי אחד הולך אל האפיקומן, שזה הגילוי של הנשמה שלי, שלום עליכם. והחצי השני הוא נשאר פה, בכאן ועכשיו. המקובלים, אין לי מושג איך הם עושים את זה, המקובלים, אבל הם מנסים לחצות את המצה לשתי אותיות, לא ד' ולא ו'. כן, זה צריך ממש יכולת אומנותית נפלאה בשביל זה. את האות ד' הם משאירים בכאן ועכשיו, ואת האות ו', שזה האפיקומן, הם שומרים אותו לסוף הסעודה. את האות ד' היא בעצם דלית לה מגרמה כלום, שאין לה מעצמה כלום. אני מעיז להיות ביחץ. מגיד. אחרי היחץ זה המגיד. יש כאלה שמקומות שנהגו שהילדים הם נכנסים בתחפושת ואז הם שואלים אותם המבוגרים, מאיפה באתם?
ואיזה מורים מארץ מצרים. ולאן אתם הולכים? לארץ ישראל. כן, ירושלים. ומה אתם רוצים? אז הם אומרים, מה נשתנה הלילה הזה? אחד מהפירושים זה שזו שאלה עמוקה ביותר המנהג הזה. אנחנו שואלים את כל אחד מאיתנו, מאיפה אתה בא? ממצרים. מה אתה סוחב על התיק שלך? המון כאב. ולאיפה אתה הולך? לירושלים. להיות בראייה שלמה על החיים. להיות בהתבוננות אחרת. אני הולך, ומה אתה רוצה? אני רוצה להשתנות. מה נשתנה? חזק. זה עמוק מאוד. מאיפה באת? ממקום שיש בה הרבה כאב, זה נכון. לא רק. אבל דווקא אנחנו מדגישים את זה פתאום במקום כזה. לאיפה אתה רוצה ללכת? למקום של המון עושר. ומה אתה רוצה? אני רוצה להשתנות. פלא גדול. זה נקרא מגיד. מגיד זה תגיד. מה עובר עליך, אחי? המגיד זה בעצם כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. יש דעה שאומרת שאני בעצמי צריך לראות איך אני, מה המצרים שלי שאני כבר יצאתי ממנו פעם אחת. ההסכמה הזאת לעבור שינוי היא הסכמה מאוד מאוד עמוקה. בעצם בתוך החגים בפרט ובתוך החיים בכלל, אנחנו קצת מתאכזבים מהרגש הזה שאומר אני הולך לעבור שינוי. למה זה רגש מתסכל? בגלל שהרבה פעמים אתה מרגיש באותו רגע שאתה עובר שינוי, ואז אחרי כמה שעות, ימים או שבועות אתה אומר, בוא נה, לא השתניתי בכלל. ויש בזה חוויה שיכולה לתסכל. התהליך העמוק לשינוי הוא תהליך של שיכול לקחת שנים וגם יכול באמת לקחת ברגע אחד. אנחנו צריכים להאמין שכל רגע של שינוי הוא לא הולך לאיבוד בכלל. הוא לא הולך לאיבוד. אני רוצה, מבקש לשמור על התמימות שלי ולא להכניס את האכזבה שהיא לתוך התהליך הזה. מגיד רוחצה. עכשיו אני רוחץ את ה-A. רחץ A. רחץ A זה בעצם אני מנקה בתפילה שלי את ההסתכלות שלי על עצמי. אי תחתונה שבשם השם. אני מנקה את התפיסת חיים שלי. יש לי המון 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 תפיסות על זוגיות, על גבריות, על נשיות, על יהדות, על אנושיות, על גשמיות, על רוחניות. אני מבין שבעצם השינוי הוא יוכל להיות רק שאני אסכים לרחוץ את הכל. ושוב פעם, לרחוץ את הכל זה כמה וכמה זמן אנחנו צריכים בשביל לרחוץ את הכל, לנקות את הכל. אבל לפחות אני יכול לבוא פתוח עכשיו. מגיד רוחצה, מוציא מצה. מוציא מצה זה בעצם אחרי שאני הסכמתי רגע אחד להיות עם בכאן ועכשיו ברוחצה הזה, אז אני יכול להוציא המון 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 מצה מתוך היום יום שלי כמו שהוא עכשיו, עוד לפני שאני עושה בו איזשהו שינוי. המוציא לחם מן הארץ. לחם זה אותיות חלום. אני מוציא את החלומות שלי דווקא מהארץ. אני, אם ברגיל שלי אני רוצה להוציא את החלומות שלי מהשמיים, כמו אמן שהיה יורד מהשמיים, אז עכשיו אני אומר לא, אני רוצה להוציא את החלום שלי, למצוא אותו קודם כל כאן ועכשיו. יש בתוך היום יום שלי המון המון טוב. אני נכנס פנימה ואני פוגש שם מוציא מצא רציני. אני לועס את המצא. בזוהר מובא שהמצא, שלום עליכם.
בזוהר מובא שהמצה היא לחם של רפואה, ואני נותן לרפואה לחלחל לתוך הגוף, לתוך הנפש, לתוך הרוח. מוציא מצה. שלום עליכם. כשאני פוגש את המציאות האלה, אומרים שהמצה זה גם ראשון מציאה. אמנם זה נגמר ב-A וזה נגמר ב-א', אבל א' ו-A מתחלפות. איך אני אוהב את החוקים הנפלאים האלה. זה בדיוק מיוחד למי שיש לו בעיות בשגיאות חכיב. אז מצה זה גם מציאה. כל המציאות שיש לי בחיים. מוציא מצה. כדי למצוא משהו עבוד, אני לפעמים צריך לחפש אותו מחוץ לתפיסה שלי, מחוץ לחיים שלי. ולפעמים אני יכול למצוא אותו בתוך היום-יום שלי. אני מסתכל רגע אחד על החיים שלי, שלום עליכם. ואני רואה שם המון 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 טוב, המון מציאות שאני כל כך רגיל פשוט לעבור עליהם, לעבור דרכם. אני לא רוצה לעבור דרכם יותר, אני רוצה למצוא את המצה. מוציא מצה זה מוצא מציאות. אני רוצה למצוא את כל המציאות שיש לי בחיים. שלום עליכם. כשאני פוגש את המציאות ואני אקנה, אז אני פוגש גם את המרור. המרור הוא החלק שמפגיש אותי עם המרירות שבתוכי. מובא שגם המרירות שיש בתוכי זה מציאה מאוד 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 רצינית. למה? כי כל עדיין לא מוצא את המרירות שיש בתוכי, באמת המרירות, אז אני חושב שהחסרונות שלי זה דברים אחרים לגמרי. יש חיסרון ויש חיסרון. יש חיסרון שאני מוצא בתוכי כי אני, יש לי איזה מין תחביב כזה מעניין למצוא חסרונות בעצמי. אחלה תחביב. לא תמיד הוא באמת יעיל. אבל יש חיסרון, בריאות, שהוא, חיסרון הזה הוא פשוט מה שמעכב את הנשמה שלי להתגלות. זה המרירות העמוקה שיש לי בחיים. על זה באמת זה המרירות האמיתית. כמו שכתוב, לב יודע מרת נפשו ובשמחתו לא יתערב זר. כשהלב יודע את המרירות של הנפש, אז הוא יודע את סוד השמחה. פלא גדול. מרור באנגלית זה מראה, מירר. פלא גדול. מראה, כן, יפה. אז זה מראה. מראה זה בעצם מציאות שהיא לפעמים מראה את הטוב ולפעמים מראה. זה חתיכת שיקוף לא פשוט המרור. כשאני מסתכל בתוך המרור, אפשר ממש להסתכל עליו ככה, לראות את ההשתקפות שלנו. אם רחצו אותו במי סבון כמו שזה, אז אפשר גם לעשות ממנו בלונים וגם לראות את ההשתקפות שלנו. המרור הוא, אני מסכים להסתכל במרור לא מתוך רגשות אשמה. אפשר להגיד שרגשות אשמה לפעמים הם אלה שמפריעים לי לראות את החיסרון של הלא שפיטה שיש בי. כשהשם עזים מחרסמים בפנים, זה לא המרור. בתוך המרירות הזאת, כשאני צריך להיזהר ממנה, כותבים לטבול מעט את המרור בחרוסת כדי להוציא את הארס שיש שם. שם יותר מדי הרס. בתוך המרירות הזאת, כשאני נכנס לשם יותר מדי חזק, זה לא יביא לשום תיקון. זה יכול לגרום להיות משותק בתוך עצמי,
לא להצליח להזיז יד ורגל. אבל אבל מראה אמיתית זה בעצם מראה שהיא מסכימה להראות לי את ה... גם את המורכב וגם את הטוב. כתוב שהילל הזקן היה כורך, שזה הצעד הבא, את שלושתם ביחד, את הפסח ומצה ומרור ביחד. הסנדוויץ' הראשון היה של הילל הזקן כורך. הקריך הראשון, כן. ואחרי זה, מאז חיכו אותו כל ה... בעלי ההמבורגר וזה שמסויים חסה על ה... הלל הוא היה כורך אותם והיה אומר זכר למקדש. אנחנו, הלל היה בזמן בית המקדש, אנחנו אומרים זכר למקדש כהלל. למה זכר למקדש? כי במקדש היה איזה מין פלא. היה פלא במקדש. במקדש היה מין פלא גדול שהיה חיבור נורא פשוט בין המצב המרור, בין המקום של הכי שמח לבין המקום של הכאב. זה היה כל כך פשוט שזה חלק מהפלא של בית המקדש. בתוכי זה נראה שזה סתירה נורא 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 גדולה. אני מוצא את עצמי עם נקודות שמחות ועם נקודות עצובות, ואני אומר, בונה, זה לא קשור אחד לשני. נקודות המרירות שבתוכי מעיבות על השמח, והנקודות השמחות הן לא רואות את המרירות. זכר למקדש כהלל זה בעצם להגיד, המרירות זה חלק בלתי נפרד מהשמחה שבתוכי. אני לא הולך לוותר גם עליה. פלא גדול. כן. גם למצב של שבר, של להתגאות עם הכאב, וגם היו ממשיכים שם השמחה גדולה. יפה מאוד, יפה מאוד. באמת כתוב שהלב נשבר והשמחה הם שני חלקים של אותו דבר ממש. הם קשורים מאוד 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 אחד בשני. יש לנו תפילה גדולה באמת להצליח לקרוך את זה ביחד. כשאני מצליח לקרוך ביחד את ה... פסח, מצה ומרור, שהמצה היא מרמזת על סוד השמחה, המרור זה סוד הכאב, ופסח זה כוח הדילוג, לעבור שינוי בעצם במצב שהוא שלא בהדרגה. כשאני מצליח לעשות את להחזיק בשלושתם ביחד, אני בעצם אומר, אני מאמין בניסים, שזה חלק בלתי נפרד מהחיים שלי. אני יודע שאני יכול להשתנות ככה. חלק מהאכזבה שלי גם זאת שמונעת ממני את היכולת להשתנות. ומצד שני, אני יודע שהכאב הוא חלק מהעניין. השמחה היא חלק מהעניין. אחרי שעשיתי מרור כורך, אז מגיע הזמן לשולחן עורך. כן. שאפשר להתחדש בבת אחת. נכון. ברגע אחד לצאת מחמש אלה. כן, כן. אבל ביחד זה בעצם אנחנו, אני חושב שמבחינה מסוימת המסע הוא המסע שאינו נגמר, מה שנקרא. אבל יש גם צד מסוים, ראיתי עכשיו איזה חידוש נפלא מאוד שעל הדבר הזה, על הדבר הזה בין ההבזקים האלה שיש לנו בחיים לבין העמל שיש לנו בחיים. בדרך כלל אני רגיל שההבזק הזה הוא הבזק של אור מאוד מאוד גדול, ואדם מקבל אור, ואז הוא מתחיל לבנות את הכלים. ראיתי בספר בית יעקב שזה בדיוק הפוך, שבן אדם מקבל כלי, ואחרי זה הוא מתחיל לבנות את האורות. שלום עליכם. פלא גדול. למה זה? כי כשאני בעצם, כי בעצם הכלי שיש בתוכי, הוא יכול לקבל אור. כתוב, יאיב חוכמה לחכימים. הקדוש ברוך הוא עושה משהו מאוד תמור, הוא נותן חוכמה לחכמים. נותן אהבה לאוהבים, נותן עשירות לעשירים, נותן תמימות לתמימים.
אז שואלים, מה החוכמה לתת חוכמה לחכמים? מה הקטע? תן חוכמה לטיפשים, תן עושר לעניים. אז עונים על זה שבעצם כשבן אדם עני הוא נהיה עשיר, אז הוא יחזור להיות עני, כי אין לו כלי לזה. כל השפע שיש לנו בחיים הוא צריך לנחות על כלי דומה לאור. בעצם האור והכלי הם צריכים להיות מאוד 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 דומים. ובלילה הזה מה שאנחנו בעיקר בונים זה כלי גדול לבריאות, לקבל את האורות האמיתיים ששייכים לשורש נשמתנו. בלילה הזה אנחנו מקבלים את החכימין, ואחרי זה במהלך ספירת העומר אז נותן חוכמה לחכמים. אבל בלילה הזה בעצם נבנה, בעצם כשאני מסכים להאמין לשינוי, אז נוצר בתוכי כלי. כל עוד אני עם ידיים שלובות על הלב ואני סקפטי, שזה בסדר להיות בהרבה מצבים להיות סקפטי, במיוחד מול כל מצבים שמעלים סקפטיות, אבל אבל מעבר לזה שלפעמים אני אומר, טוב, אני לא רוצה להיות עכשיו סקפטי, אני רוצה באמת להשתנות. אם אני אמשיך להיות הזה שמסתכל מבחוץ, אז אני אפספס את הנקודה. יש לנו נקודות בחיים שאני אומר, אני מוכן לבטוח במציאות הזאת עכשיו כדי לקבל שינוי. אבל אז אני אומר, ואני לא הולך להשתנות אחרי הלילה הזה. ואז אני אומר, ואני כן הולך להשתנות אחרי הלילה הזה. וזה הפלא הגדול, זה הפלא הגדול. אחרי המרור כורך, זה נקרא שולחן עורך. שולחן עורך זה בעצם כל אחד מאיתנו אוכל את החיים שלו. צריך להקל את זה עכשיו. עד עכשיו פרסנו את החיים שלי, עכשיו תן לי להקל את זה בכמה דקות. פשוט אוכלים. איזה תענוג זה פשוט לאכול באמצע הלילה הזה. גם אחרי שחיכית כל כך הרבה זמן. כן, כן, זה אחרי הרבה זמן. מחילה מראש, מי שיגיע אלינו זה כנראה ייקח הרבה זמן. מחילה מראש. כן, כן, מי קריך. אז באמת פלא גדול הדבר הזה. זה נקרא שולחן עורך. שולחן עורך זה בעצם אני עורך לפניי את השולחן, אלו עם חיי. כל אחד מתמודד עם החיים שלו ואנחנו צריכים להקל את זה. אם אנחנו מסתכלים בעצם על כל מה שהיה עד השולחן עורך, זה פשוט הקיום שיש לנו כמו שהוא, החיים שלי כמו שהם, רק הפעם אני רוצה לקבל אותם, לבחור בהם. פלא גדול. לקראת סוף הסעודה נוהגים לאכול מצה, חתיכת מצה שוב פעם, והמצה הזאת נקראת האפיקומן. האפיקומן הוא מגלה לי את הצפון, צפון. צפון זה הסוד. הסוד הוא בעצם הוא החלום העמוק שמתחבא בתוך כל אחד ואחת מאיתנו. זה נקרא צפון. האם אני מסכים להאמין שיש בתוכי בכלל משהו צפון בעמקי לבבי? אומרים שהצפון הוא החלק שהשער שנמצא בתוך החיים שלי, שער צדדי, שהוא שממנו אני יכול להשתנות. כתוב שההבדל בין חמץ למצה זה האות ח' והאות ה'. האות ח' היא מגלה, היא מרמזת על ח', על חטאים, וגם על כוח החי שבתוכי. האות ה' היא מרמזת על ה', על היציאה מהפספוס, מהכוח החייתי. כתוב בגמרא שאם בן אדם נכנס דרך הפתח הרחב של האות ה', הוא צריך לצאת דרך הפתח הצר של האות ה'. אם בן אדם נכנס מהפתח הרחב של האות ח', אז הוא צריך לצאת מהפתח הצדדי והצר של האות ה'. ובעצם הפתח הזה, למה הוא נקרא צר וצדדי? כי הוא בעצם בתוך החיים שלי, אבל כדי לזהות אותו אני צריך להיות מאוד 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 בדיוק עם עצמי. אף אחד לא יוכל לגלות את זה. אולי אנשים יוכלו לרמוז לי על זה, אבל אני צריך להיות ערני שם. זה בצד וזה
וזה נסתר, זה צפון. צפון. הצפון הזה הוא הגאולה שלי, והוא עושה לי את כל הבלגן בחיים. כן. לפני פסח, אור ליהודלד, אנחנו, לילה לפני פסח, אנחנו עושים בדיקת חמץ, כדי לחפש את החמץ הצפון לי בתוך הבית, הנסתר. כשאני מחפש את החמץ הצפון הזה, זה בעצם כמו לחפש את הטוב הצפון הזה. המקומות שאני מחמיץ הם בדיוק המקומות שמרמזים לי על על האור הגדול שמחכה לי. פשוט שאני לא יודע להתמודד איתם נכון, אז תמיד מתחרבש ומתקלקל. כתוב מצפון תיפתח הרעה, אחת מהנבואות אומרת. זאת אומרת שהחלק הצפון שבתוכי, או החלק שעושה בתוכי את ה... מביא לי את, ה... את הלא טוב, מה שנקרא. אבל מצפון זהב היא הייתה. מצפון אני גם מקבל את החלק של הזהב, שלום עליכם. את כל הטוב שלי אני גם מקבל מאותו מקום. זאת אומרת, הצפון הזה, החלק הצפון הזה, הוא חלק... החלק הצפון הזה הוא חלק שכל עוד אני לא מתמודד איתו בהכרה, במודעות, אז הוא בעיקר עסוק בלעשות לי נזקים במהלך החיים שלי. ברגע שאני מסכים לבקש אותו, אז אני יודע שמשם באמת יחול השינוי שלי במהלך החיים. מה זה הצפון? הצפון זה בעצם זה משהו נסתר שהוא מתחבא בתוך התכונות שהכי קשה לי איתם. התכונות שהכי קשה לי איתם, שזה החמץ שחיפשתי בתוך הבית שלי, הפירורים האלה, כתוב שאנחנו מחפשים את החמץ בסדקים ובחורים, בכל המקומות הלא גלויים. בעצם זה מרמז גם על החמץ שיש לי בתוך הלב, המקומות שהכי קשה לי איתם, שכל כך קשה לי איתם שאני אפילו לא, אני אפילו לא פוגש אותם בעצם, אבל הם מפעילים אותי. ושמה, דווקא בתוכם, מתחבא הצפון הזה. הצפון הזה הוא בעצם האור הכי גדול שיש לי, הוא מתחבא בתוך החמץ. אני פשוט, כשאני פועל איתו לא נכון, אז הוא מסבך לי את החיים. בן אדם פוגש את החמץ השורשי, שהוא בעצם נקרא קליפת הבדידות, שהוא אני פוגש את הבודד שבתוכי, את המקום שבתוכי שעדיין מעדיף לבחור בבודד, בבדידות. אני בוחר בבדידות גם כשאני לבד, וגם כשאני בזוגיות, וגם כשאני בהורות. אני פוגש את הבית הזה שנקרא בית הבדידות, ואני אומר, אולי מתוך מעבר לבדידות הזאת, אולי בעצם אני מתחבא שם בקשה מאוד מאוד עמוקה לצאת מזה ולגלות את הפתח שלי החוצה. זה באמת מורכב לדעת איך עושים את זה. אולי זה המסע של החיים שלנו, הצפון הזה, האפיקומן. מה? זה אפיקומן, למה אתה קורא לו בעצם? אומר שזה יכול, האפיקומן הוא משתלשל בשורש שלו. זאת אומרת, כשהוא לא אפיקומן, אז הוא הפירורים של החמץ. זאת אומרת, האפיקומן והחמץ בשורש שלהם יש להם בחינה שהיא קשורה אחד לשני. המקומות הכי קשים שיש בתוכי הם האור של הנשמה שלי. אבל אם אני אצליח למצוא את זה, שזה האור של הנשמה שלי, אז אני מגלה את האפיקומן. זאת אומרת, לפני פסח אני צריך לגלות את המקומות, את הפסולת של זה, את המקומות שהם תוקעים לי את החיים. אני מבאר אותם בשריפת חמץ, ואני אומר, כשם שאני שורף את זה, אני גם מוכן להיפרד מזה. והצפון זה הטוב. החמץ זה המה לא, והצפון זה המה כן. זה בעצם מה כן יש לי בתוך הצפון לי לעתיד לבוא. צפון ברך. ברך זה בעצם החלק שהוא מלשון הברכה, להבריך, להוריד לכל השנה את הצפון הזה. אני אומר, אני מברך וממשיך את זה הלאה. הלל זה כשאני אומר שאני אחזתי בצפון שלי, הייתי רגע בעתיד לבוא שלי, ואני ברטרואקטיבית מוכן להלל את כל העבר שהקדוש ברוך הוא נתן לי.
נרצה שלב מספר 15 של הסדר. זה שורש הרצון. כן, אמרנו הלל. הלל, אמרנו שהוא שאני עשיתי אותו קצת מהר, מכילה את הלל. הלל הוא, אמרנו שכשאני נגעתי בצפון, בחלק הזה שנקרא צפון, בחלק שנקרא סוד, בנקודה הפנימית, אז אני הסכמתי, אז אני בעצם עכשיו אמרנו שאני מבריך משון ברך, מבריך אותו לכל השנה, ואחרי זה אני מעלל על כל החיים שלי. אני לא אומר כמו התחלת הסדר, עכשיו אנחנו כאן עבדים, שנה הבאה אנחנו נהיה חופשים, אלא אני מבין שגם החלק העבדותי שלי הוא חלק, בלתי נפרד חלק בלתי נפרד מהמסע הזה. אני לא יכול בלי זה בעצם. אז ימלא שחוק פינו, נכון, בדיוק. אני יכול להסתכל אז, כשאני בעתיד לבוא, על העבר שלי ולגלות איזה פלא גדול. זה ממש פלא גדול, היכולת הזאת. יש יכולת אחת שהיא לעבור שינוי משמעותי, זה דבר מאוד מאוד גדול. להגיד אני כאן ואני רוצה להיות שם, זה דבר מאוד מאוד גדול. אבל יש עוד מתנה אחת גדולה, שאני הגעתי לשם ואני לא מזלזל בכאן. זה ניסיון שיש לנו בכל מעבר. כשאני עובר דירה, אני מסתכל ואומר, בוא נה, איזה חיים גרועים היו לי בדירה הקודמת. זה מין טבע שלנו לדעת להיפרד גרוע. אני מסיים את הלימודים, אני אומר, בוא נה, איזה כיף זה עכשיו, זה לא כמו הלימודים האלה, איזה דבר זוועתי. כי זה מין דרך שלי להיפרד מדברים. אבל יש עוד דרך נפלאה להיפרד, שנקראת הלל. הלל זה דרך נפלאה להיפרד. זה להגיד, אני לא מאויה מהעבר שלי, אני מודה עליו, אני מעלל עליו. מעלל את הקדוש ברוך הוא, גם על העבר שלי, על כל המקומות שאני לא הייתי בנוכחות, אני אומר, טוב, ריבונו של עולם, עכשיו אני מזהה כמה פעמים לא הייתי בנוכחות, פלא גדול. אבל אני יודע שאתה היית בנוכחות שם, ואני יודע שאני יכול להיות עכשיו בנוכחות שם, רטרואקטיבית בזה שאני מעלל. החלק שאיתו אנחנו מסיימים את הסדר, הוא נקרא נרצה. נרצה זה מלשון רצון. אם התחלנו בעצם את הסדר בקדש, שאני מקדש את הנשמה שלי, אז עכשיו אני רוצה בחיים. אני רוצה לחיות. אני מחכה לשנה הזאת שהולכת להיות. אני מחכה לגלות את כל המתנות שאני הולך לאסוף אותן במהלך השנה. וזה באמת, זה באמת ניסיון, כי כמו שכתוב, אין חכם כבעל ניסיון. אז הניסיון הוא מצד אחד מתנה מאוד מאוד גדולה, מצד שני זה הפרעה מאוד מאוד גדולה. הניסיון שלי מראה לי שכל פעם שאני התלהבתי ואני רציתי ואני האמנתי ואז התאכזבתי, אז התאכזבתי. וזה לא נעים, הניסיון הזה. הניסיון הזה הוא מונע ממני עכשיו להיות בהתלהבות. אני אומר, אני לא תמים, אני יודע כבר מה יקרה. אני אתלהב, מחר אני אקום עם כאב ראש ואני אחזור להיות מי שאני מכיר. ושנה הבאה שוב פעם אני אגיד שאני עבד. אני צריך להאמין בכוח השינוי שהוא יוצר כלים אמיתיים. והדבר הוא בעצם, אם אני אסתכל בעדינות ובדיוק, אז אני אגלה שאני ודאי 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 שאני השתניתי. אני מבקש השנה להיעקר את השינויים הקטנים. אני מבין ששינויים גדולים באים בעקבות הרבה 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 שינויים קטנים. מי שזוכה להכיר את השינויים הקטנים ולהעריך אותם, אז יקבל לכל הטוב. פלא גדול. שמעתי סיפור נפלא, סיפרה לי אותו אשתי. איזה סיפור נפלא, היא רצון שנזכה לזכור אותו. על הרבי החוזה מלובלין,
חוזה מלובלין, הוא היה אור גדול מאוד מאוד בשעתו, הוא היה רבי גדול מאוד. שנה אחת לקראת ליל הסדר, הוא ככה כולם ציפו לליל הסדר אצל החוזה מלובלין, והוא החליט באותה שנה לשלוח לכל צדיקי הדור מכתבים עם שליחים. חודש או כמה שבועות לפני ליל הסדר, במכתבים האלה היה כתוב משהו מאוד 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 חד משמעי. זה היה לחבורה של בערך משהו כמו 10 צדיקים, ולכל אחד מהם היה כתוב ככה, היה כתוב בערך ככה: השנה אני מתכנן, אם זה בסדר מצדכם, שאנחנו נכוון בליל הסדר להביא גאולה לעולם. די. די, אי אפשר יותר. אני מבקש להחזיק תדר ביחד, כל 10 הצדיקים האלה, שאנחנו נחזיק את התדר של להביא גאולה לעולם. ואם נעשה את זה ביחד, אז אני סמוך ובטוח שזה פשוט יקרה. הוא כתב להם בפירוט מה צריך לעשות בכל רגע ורגע במהלך הסדר, באיזה שעה בדיוק צריך להיות בהסבה, באיזה שעה בדיוק צריך לכוון את הכוונה הזאת, ובאיזה שעה לכוון את הכוונה הזאת. והוא ביקש מהשליחים שכל אחד מהם יגיד להם גם את התשובה של הצדיקים. כל הצדיקים האלה סמכו, אמרו בטח, הרבי החוזה מלובלין אמר, אנחנו איתו, אנחנו בעניין. ממש בערך כולם נתנו תשובות מאוד מאוד ברורות. אחד מהתלמידים המיוחדים של החוזה מלובלין היה יהודי הקדוש, שגם הוא קיבל, הוא היה התלמיד היחיד שלו אולי שקיבל גם את המכתב הזה באותה שנה. הוא גם בעצם המשיך איזושהי סוג של חצר חסידית בפני עצמו, שונה קצת מהחוזה מלובלין. הוא קיבל את המכתב, הוא אמר, יהיה לי זכות לקיים את מצוות הצדיק. טוב, עכשיו היהודי הקדוש היה מאוד מאוד שונה מהחוזה מלובלין, בכל הגישה שלו ובכל העניין שלו, היה לו את העניין שלו, ולא היה את העניין שלו. טוב, הגיעו גם להונגריה, לרבי יצחק מקליב. רבי יצחק מקליב, עד גיל 7 הוא היה מסתובב בין הרועים, ושם הוא למד את כל הניגונים, ניגוני רועים שהיו לו. אז רבי יצחק מקליב, כשהוא התחיל להיות מה שנקרא צדיק, אז הרבה הרבה דברים הוא השתנה בהם, חוץ מהעניין של הניגונים. הוא כל הזמן היה שר שירי אהבה של רועים, מה שנקרא, כמו לראות איזה אדמור, איזה צדיק ששר All You Need Is Love, ככה. פלא גדול. עכשיו, השירי רועים היו בעיקר שירים שעוסקים באהבה בין איש ואישה, שהוא אוהב אותה ואוהבת אותו, ורק היער מפריד ביניהם. והוא היה שר את השירים האלה, הוא אומר, רק היער מפריד ביניכם, די כבר, תפגשו. והוא מספר שאתה לא צריך לעשות הרבה שינויים, רק פה ושם כמה דברים קטנים בשביל לחבר את זה לקוד שבריחו שכינתה. פלא גדול. כשהביאו לו את המכתב, הקריאו לו את המכתב, והוא בינתיים מפזם לעצמו שיר של רועים. הוא אומר, יופי, תגיד לחוזה מלובלין, אמר לשליח, שגם אנחנו אוהבים לעשות ככה בכל מקרה בליל הסדר. נעשה ככה, אין בעיה. יופי. ליל הסדר מתחיל, ומתחילים את הקדש, רוחץ, קרפס, ככה. פתאום, באמצע הסדר, החוזה מלובלין מתחיל לחטוף איזה רעידות כאלה של צדיקים שרואים דברים, והתלמידים שלו אומרים, וואי וואי, מה שעובר עליו. ואז הוא ככה, הראש שלו מתמוטט לאחורה ואומר, לא! ככה, לא, בהילוך איתי כזה, ככה אני דמיינתי זה. לא, ככה. אז אמר, מישהו שיבש לי את כל הסדר. הסדר הופר. הסדר הופר. יש פה איזה בעיה, מישהו הפר לי את כל הסדר, ליל הסדר. ואז הוא ככה, חצי על ה... ככה מתמוטט, הוא אומר, היהודי מפשיסך. פשיסך. התחיל להגיד ככה. וזה, רואים שהוא אומר ככה, ואז כבר היה לו, יצא לו כל החשק, מהר עשה הלל, נרצה, גמר את הסדר, ודי אמר, כולם ללכת, אני עצבני, אין לי כוח, לא. הבינו ככה שהוא קם משם ברעידות, והבינו שהכל הלך
מיד במוצאי ליל הסדר הוא ביקש לשלוח שליחים לשאול את כל אחד מהצדיקים מה היה. אז מסתבר שכך היה בפשיסחה באותו ליל הסדר. באותו ליל הסדר היהודי הקדוש, כשהוא ישב בליל הסדר, הוא באמת התכוון לעשות את הכל כמו שהיה כתוב בהוראות, את כל הכוונות שיהיו בדיוק מכוונות כמו הכוונות שהוא קיבל. הוא מתחיל, ואז כשכולם באים לשבת, יש ככה כל החסידים שלו יושבים עם קריות להיות בהסבה, ויש שם מקום לידו, כיסא לידו, ואימא שלו, של היהודי הקדוש, אומרת, בא לשבת על הכיסא, יושבת על הכיסא לידו. ואז פתאום אשתו של היהודי הקדוש, שיינדלה, ניגשת לאמא של היהודי הקדוש ואומרת לה, לא עוד, לא עוד. היא אומרת לה, על מה את מדברת? היא אומרת לה, את לא יושבת לידו. היא אומרת לה, מה, את רוצה למנוע ממני אהבת הבן שלי? שאני סך הכל רוצה לשבת ליד הבן שלי. היא אומרת לה, את לא יושבת לידו, זה המקום שלי, אני כל שנה נעלמת, אני השנה רוצה להיות פה בנוכחות. היא אומרת לה, אין בעיה, אז תשבי פה. איחרת את המועד. אמרה לה, שיינדלה, אני לא רוצה שתשבי איתנו בסדר. כן, חתיכת עניין. כל החסידים שם וזה, ככה, סצנה משפחתית. אבל שיינדלה לא ויתרה. היא לקחה את כל הקריות מכל החסידים. צרכה איזה צרכת אימה באוויר, זרקה את כולם לאיזה חדר ונעלה את עצמה עם הקריות בתוך החדר. מה אמרה? כן, זה פלא גדול, פלא גדול. זה הרי, הרי יש לה כישרון מופלא למצוא את הסיפורים הכי פילים. רק תיזהר על הנרות, לשמור אותך. פלא גדול. בקיצור, סיפור אימה. היה כמה אנשים שרצו להתחיל לשנות נושא, אבל היהודי הקדוש פשוט לא עמד בזה והתחיל להתפרץ בבכי. התחיל לבכות. קיצור, הוא בוכה. האמא מסתכלת ככה, מנסה לחייך לאנשים עם האודם כזה של האמאות של ליל הסדר כזה. ו... פלא גדול. בינתיים הילד של היהודי הקדוש, ילד בן 6, הוא התחיל להיכנס למתח, כי אמא שלו ואבא שלו נכנסו למריבה נורא נורא רצינית, ואחד מהחסידים דופק שם בדלת, אומר לה, תקשיבי, הבן שלך לא במצב טוב, אז אולי את מוכנה לצאת? טוב, יש שם שתיקה כזאת של אחינו האשכנזים הקדושים. היא מסתכלת על הילד של הילד שלה רועד ומתחיל לפקוד כזה בפנים ונכנס לחרדה ולהיסטריה. היא מנסה לתפוס לו את היד והוא אומר לה, לא רוצה. תופס לו את היד, מתחיל לצרוח. הוא מתחיל לצרוח, היא אומרת, בוא, נו, בוא. אומר לה, לא, לא בא, ומתחיל לצרוח. בקיצור הבית מתחיל לגעוש לגמרי. ואז היא אומרת לו, בסדר, הבנתי. היא חוזרת לחדר, היא מחזירה את כל הקריות. מחזירה את כל הקריות, היא אומרת לאמא של היהודי הקדוש, אולי תשבי? היא אומרת לה, לא, לא, תשבי את. היא אומרת לה, לא, לא, בבקשה, תשבי את, אני... עבר לי, זהו, זה בסדר. היא אומרת לה, את בטוחה? היא אומרת לה, הבן שלך. לא רוצה למנוע כזה דבר, ליל הסדר. אז האמא יושבת, היהודי הקדוש מנגב את הדמעות מהעיניים שלו, הבן שלו מנגב את הדמעות מהעיניים שלו, אשתו מנגב את הדמעות מהעיניים שלה, שיינדלה, קדושה. והחסידים מתיישבים בנחת על הקריות שהם קיבלו בחזרה. ומיד היהודי הקדוש ניסה לעשות את כל הכוונות, כלחתם כמו שהוא קיבל, אבל באיחור של שעה וחצי. Ha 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 ha
פלא גדול. אנחנו בכל רצון עמוק אחרי גאולה, אחרי דברים גדולים. הנה הנה הם באים הדברים הקטנים. והדברים הקטנים לפעמים יותר חשובים מהדברים הגדולים. אנחנו עוסקים בדברים של גאולה, ולפעמים הדברים הגדולים שלנו הרבה יותר קטנים מגאולה, כמו רצון להיות באורות, רצון להיות להחזיק בתדר, רצון להיות לפחות מחובר, או לפחות להרגיש שזה טעם. ופתאום הנה הנה הם באים, הדברים הקטנים, המציקים, המטרידים, שריות בבדיקת חמץ שלא הצלחתי למצוא. ומה נעשה שבאמא ובת תלויה כל הגאולה הקדושה? יהי רצון שהשכינה הקדושה תמצא את מקומה, וכל אחד ואחת מאיתנו נמצא את מקומנו בסדר הזה ובכל שנה ושנה. אני כן יהי רצון. איזה פלא גדול, איזה פלא גדול. כן, כן, זה היה חזרה כללית, עכשיו יהיה קל בליל הסדר. זה שיר שאני חייב לחניבות, חד גדיה. אז זה שיר... שיר שיצא לפני כמה שנים. בליל הסדר, לפני כמה שנים, אחרי 4 כוסות, זכיתי לפירוש של השיר חד גדיה. אז גדיה זה הגדי, מילים בארמית, ככה נחזור עליהם בזריזות נפלאה, שהסיפור הוא שגדי אחד שקנה אבא בשני זוזים, ואת הגדי אכל החתול, את החתול אכל הכלב, את הכלב הרביץ לו המקל, המקל נשרף על ידי האש, המים קיבלו את האש, השור שותה את המים, השוחט שחט את השור, מלאך המוות שחט את השוחט, הקדוש ברוך הוא הרג את מלאך המוות. וגדיה זה גם מזל. גדי אחד, חתכת מזל. חתכת מזל, חתכת מזל. חתכת מזל, חתכת מזל. חתכת מזל. חתכת מזל שקנה לי אבא בשתי תזוזות, בשתי תזוזות, עירה ואהבה, אהבה ועירה. הגיע החתול ושרט לי את המזל שקנה לי אבא בשתי תזוזות, ושוב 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 ורצון. יום אחד נפתח לי הלב, רוף רוף, הלב הכיל יפה את הסריטה, הסריטה ששרתה לי את המזל שקנה לי אבא ביטרי תזוזות, למעלה ולמטה ולמטה ולמעלה ולמטה ולמעלה ולמעלה ולמטה. התעוררו אצלי רגשות האשמה, רגשות האשמה דפקו לי כמו מקל על הלב, הלב שהכיל את הסריטה שסרטה לי את המזל שקנה לי אבא בשתי תזוזות, בשתי תזוזות.
יום אחד התעוררה בקרבי אש התברה, ברה זאת שמשכיחה לי ברגע אחד מכל אשמה. והכל התחיל בגדי אחד שנאכל מחתיכת שריטה שקנה לי אבא. ביטרי זוזות אותי בבגרות התעוררה בי כוח המחשבה, המחשבה הזאת שמשקיטה את עוצמת התבערה כמו מים משקיטים על נפש עייפה. הם קיבו אותה, את השריפה, חד גדיה, חד גדיה. חד גדיה כי אלוקים אחד, וכך גם גד אותיות יא. אז התוודעתי לכוח התורה, מו התורה הזאת שידע מה לעשות עם כל הידיעה, הכניסה תיבות חכמות ו אמיתיות בעצמה. והכל התחיל מתנועה ועוד תנועה, חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה. גלתה לפניי תורתו של משיח, תורתו של משיח עומק עומקים. שחטה לי המון פרות קדושות, אמונות שרציתי להחזיק בשחור ולבן ולא הצלחתי באמת, כי ראיתי שהדברים עמוקים מדי. חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה. שהבנתי עמוק, הבנתי שהבנתי עמוק יותר מדי, כי להבין עמוק יותר מדי זה בעצם במילה נרדפת זה נקרא למות ודי. מעבר להבנה הפשוטה של הלב שיודע להיפתח ולהיסגר, אתה חושב שאתה מבין ואתה כבר מזמן לא בעניין. והכל התחיל שם בגדי אחד ושתי תנועות, מלאך המוות שחט את השוחט ששחט את הפרה ששתתה את המים שקיבו את האש ששרפה את המקל שהקע את הכלב שאכל את החתול שאכל את הגדי. כמה שנים של תקיעות אחרי
כמה שנים של תקיעות. במסווה רציני של עמקות. ולא הייתה שם טיפה אחת של פתיחות למה שמסביב. אז הנה בוקר אחד אבא פתח את התריסים שבבית, אור חזק ומלטף נכנס מבחוץ, חיבוק חם זה כנראה כל מה שהיה נחוץ, ממש תחיית המתים. חיוך של אבא ואהבה ללא תנאי עוררו אותי בחזרה על גדי ישן. הוא אמר לי אבא עוד לא זזת תזוזה אחת, יש עוד גדי שלם לקנות. חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, חד גדיה, וזבין אבא ביטרי זוזי. תודה. אתם יודעים שהשיעור הזה התחיל אצל נבות, הוא התחיל את השיעור הזה לפני 4 שנים, אז נבות הוא יזם את השיעור הזה. תודה רבה אחי, זכות, בלי לעשות לך פדיחות כמובן. כן, כן, סליחה. זה לא נחת רוח. כן, אני חושבת שהשתתפות בשיעור היא 20 שקלים, על אף ששווה הרבה יותר, מתאמן אפשר לשים יותר, הקערה עוברת. השיעורים עולים לאתר, לוואטסאפ, מי שרוצה להצטרף לוואטסאפ יכול לדבר איתנו. יש עוד מקום בסדר, שנערך בבית של הרב יעקב, אז אפשר לדבר גם איתנו. כן, מי שרוצה, יש את כמה מקומות אחרונים שלנו, בסדר? אני נמצאת כאן, אפשר להירשם אצלי, או מי שרוצה לשאול, לברר איך זה עובד, מה, איפה, כמה, אני אהיה כאן בסוף. אני מחפש רגע לפי מי שרוצה. כן, כן. להגיד קריאות צריך? כן, כן, אבל תסגור את השטחה. כן, נכון, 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 להגיד קריאות. גם יש דיסקים ורוצים לגבר. אני לא מצאתי אותם, נראה לי שנגמרו, כן. נראה לי שבשעה דורה נגמרו הדיסקים. כן, חיפשתי ולא מצאתי.